טוב, ברוכים הבאים לסקירה של הסוני אריקסון W705. כפי שאתם רואים, הנה הטלפון. הנה המסך החיצוני הגדול שלו. מאוד גדול, רואים. 2.4 אינץ'. אני לא עושה את הכיסוי כי פשוט הוא חדש, באמת חדש. רק היום פתחתי אותו, בוא נגיד. אבל אני אראה לכם עכשיו את המראה החיצוני ואחר כך ניכנס לתכונות. הנה, פה זה השקע טעינה ואוזניות וה-USB, רואים? ופה, הנה המצלמה, הנה הפלאש, הנה פה כתובות האותיות של פה, הנה הסמל של סוני אריקסון, הנה הסמל של הווקמן, והנה הרמקול. רואים את אני מקווה שאתם רואים, פשוט קצת רבולוציה נמוכה, זה מצלמה של פלאפון מה שאני צילם את הסקירה. אם אכן, סליחה בגלל זה. הנה המקשים של מתחת למסך. כפי שאתם רואים הם די נוחים לי, ממש נוחים. והנה פה, הנה המקשים של מתחת לסלייד. הנה. הם די נוחים, אבל אם היו קצת מגדיעים אותם, היה עוד יותר נוח. והנה הספיקר, הנה הרמקול החיצוני, והנה הרמקול, הנה הרמקול המשני, הנה הרמקול המשני, והנה הרמקול החיצוני, והנה מקש הווקמן. טוב, בואו נמשיך לסקירה. עכשיו ניכנס ליכולות מצלמה. הנה התמונות שצילמתי. הנה, זה התוכי שלי. הנה תמונה שצילמתי לאור יום. רבולוציה די טובה. הנה תמונות שצילמתי בלילה. רואים? פלאש חזק, טוב. הסקירות שאומרות שהמצלמה הזאת לא טובה טעו. ב100% טעו. הנה מנהל הקבצים, הארגונית, יש לי פה כל מיני אישומים, ויש לי פה אישום מיוחד לפלאש. יש פה תאורת SOS, פנס, ויש דולק לדקה אחת כדי לחסוך. ובואו נראה, עכשיו אני עובר לווקמן. כפי שאתם רואים, אם אני לוחץ על כפתור הווקמן ומזיז אותו לצד ימין, אז השיר עובר. ואם אני לוחץ על כפתור הווקמן ומזיז אותו שמאלה, אז השיר חוזר אחורה. ואם אני מזיז את הפלאפון למעלה, אז העוצמת קול עולה. ואם אני מוריד אותו למעלה, אז עוצמת קול יורדת. טוב, זה נגמר. ואתם ראיתם כבר את התאורה הכתומה. הנה המדיה. עדיין לא צילמתי עם הפלאפון וידאו, אבל פעם אחת צילמתי, אבל בטעות מחקתי, אז הוידאו גם טוב. אני מצטער שפשוט לא יכולתי להראות לכם, פשוט יש לי בעיות. כי עדיין לא הצלחתי, כי בטעות מחקתי את הוידאו שרציתי להראות לכם. אבל, כפי שאתם רואים, המצלמה טובה, וגם, זה יש פה, והנה הפיצ'ר ששכחתי לספר לכם, אז עכשיו אני אספר עליו. יש פה כמה סוגים. כפי שאתם רואים, יש פה את הסוג הזה של הצגת תפריט, ויש פה עוד אפשרויות. יש פה מסתובבים, ויש פה את הרגיל שיש בכל פלאפוני סוני אריקסון. טוב, ואם אתם רוצים שאני אראה לכם, והנה משהו ששכחתי לציין, זה חיישן תנועה. באמת, אל תחשבו שזה פנס, זה חיישן תנועה, אפילו שזה דומה. גם אני חשבתי שזה פנס, אבל זה בעצם חיישן תנועה. טוב, הנה, יש פה כפתור אפילו מיוחד מאוד, אם אני רוצה להסיר את המחצה של הפלאפון. טוב, מה שהם מקבלים בערכה, הנה הערכה.
אני מקבל בערכה, הנה זה, פה אמור להיות הפלאפון, האוזניות, כבל USB, ואת המתן, אבל הוא לא נמצא פה כרגע, כי הייתי צריך להטעין אותו. אבל, הנה הערכה, אני מזיזה, ואני גם קיבלתי בתוך הפלאפון כבר כרטיס זיכרון 4 ג'יגה. 4. אז טוב, אם אתם רוצים טלפון טוב, ואתם באמת רציתם את ה-W995, אבל אין לכם כסף בשבילו, קחו את זה. ושכחתי לציין, אז זה לא מגיע עם דיסק. זה לא מגיע עם דיסק של מדיה גרום. זה אתם צריכים להוריד מאתר סוני אריקסון, והם דיווחו על בעיה, שהוציאו את התוכנה של W705, ועכשיו זה, וקוראים עכשיו לתוכנה הזאת של הפלאפון שקוראים לו W715. אני מודיע על זה, כדי שכל מי שקונה את הפלאפון הזה ידע, כי אני לא רוצה שיאשימו אותי שאני לא סיפרתי. אז אל תגידו שאני לא סיפרתי, כי עכשיו אמרתי לכם. אז טוב, אני מקווה שאתם נהנתם מהסקירה שלי.